נסדר לך את זה, אי אפשר לעשות את הספסל ככה. לא יושב עליו, אבל פה. הוא לא יושב עליו. את זה אורי. את זה, אורי, יותר מהר, נו. לא, למה אני משלם לו? בית דוד זה הקטע עם הקטע. אני לא יודע על מה אתה מדברת. שמתי לך כמה נוצות ויצאתי מהזמן. אולי עדיף בלי הספסל? וואי, אתם לא מאמינים מי עכשיו. איזה הפתעה. גבירותיי ורבותיי, קבלו את בנטה. תרימו לו! חול. אז שלום לכולם, חבר'ה. קצת שוני, אני מדבר. אני צריך עכשיו מישהו שיש לו הרבה, אבל הרבה אוויר. יש פה מישהו כזה? עם הרבה אוויר? מישהו, תתעוררו כבר! מישהו עם הרבה אוויר! בטח, גם אני פה. למה אתה שוב? בוא, טוב. יאללה. רגע, אתה למהות אתה. לא ראיתי את הקטע, לא מכיר אותו. טוב, בוא, תעמוד פה, תסתכל על לכאן, יופי. איך קוראים לך? ירדן. חבר'ה, מציאות כפיים לירדן! ירדן, יש לך הרבה אוויר? הוא תלוי. אנחנו היום הולכים לעשות משהו מיוחד. אנחנו הולכים לנפח בלון. ירדן, יצא לך פעם לנפח כזה? כן. בוא אתה, הוא לא טוב לי. הוא גם נפח. מחיאות כפיים לירדן! איך קוראים לך? כסף. מחיאות כפיים לכסף! כסף, יצא לך פעם לנפח בלון כזה? עם הפה לא. לא נורא, אני הראשון שלך. שים לב, כדי לנפח את הבלון, דבר ראשון שאנחנו צריכים לעשות זה קודם כל מתיחות. צריך למתוח את הבלון, למתוח אותו טוב, תחזיק פה. יופי, בואו נמתח. תחזיק את הבלון! כסף, תחזיק את הבלון, כסף צריך לפתוח את הבלון שלכם ביחד. 3, 2, 1, שלב שני, מחיאות כפיים לכסף! אני מאמין לך, כסף. דבר השני, אנחנו לוקחים הרבה אוויר ככה, חבר'ה, כמו בנות, כמו ביוגה, עד הצ'קרה של האדמה. פנימה. בפנים. שחרר אותו לתוך הבלון, 3, 2, 1. לתוך הבלון יהיה לנו בלון מנופח. קסם, אתה מוכן? אוקיי. טוב, 2 אצבעות על הבלון, קסם. שים אותו בפה. עוד לא להתחיל לנפח, תקשיב. לא נגעתי באמת. קסם, שים בפה. קסם, הנה זה בא. 3, 2, 1, תלחץ קסם! חזק קסם! תלחץ! חזק שיצא מהפה! קסם, מהפה לומד טוסי! קסם! חזק, תלחץ קסם! נו! קסם, אתה אכזבה להורים.
תביא לי את זה. תיקח את זה בחזרה. יופי. אני הולך לעשות את זה, קסם אתה צריך לעזור לי. בסדר? שימו לב, קסם תעזור לי, בסדר? הנה זה בא, לוקחים אוויר עד הצ'קרה של האדמה כמו ביום. הנה זה בא. בסדר להם מים תפקיד, בסדר? קסם תחזיק אותי! יפה מאוד קסם, אתה עושה את המשימה יפה מאוד. קסם תהיה מוכן, הנה זה בא. 3, 2, 1 ו... קסם תחזיק! את הבלון קסם, את הבלון! לא אני בסדר, את הבלון! תהיה מוכן, תהיה מרוכז. קסם, תהיה מרוכז, תהיה מרוכז! קסם! לא קסם, זה אמיתי, זה לעתודנות. פה, תהיה מוכן, להחזיק אותי, להחזיק את הבלון, 3. גם וכך! לא אוהב אותו. 3, 2, 1. תחזיק קסם. עכשיו קסם, בגלל שהיית מתנדב כל כך נפלא, אני הולך לעשות לך פרס. חבר'ה, בשביל הפרס הזה אני צריך שתספרו עד 10. יש לי כבר עכשיו בדיוק את זה שניות. תספרו עד 10. תמיד אותם קצת, לא? רגע! לא חצי! מה יצא לנו קסם? מה יצא לנו? אבל זה לא סתם פרח קסם, זה לא סתם פרח, שים לב, שים לב קסם. רגע, זה לא סתם פרח קסם, זה לא סתם. קסם, שים לב, אפשר לשים אותו על האף. די, תעשו מההתחלה. קסם, תביא את זה. קסם, אפשר לשים אותו על האף, אפשר לסובב, אפשר לעשות... אפשר לקצוף אותו מהאוויר. וקסם, אתה זוכר שאמרתי לך שזה לא פרח סתם? נכון. אז אפשר גם... רגע, תודה רבה, מחיאות כפיים לקסם! עכשיו מחיאות כפיים לי. מחיאות כפיים לבנטה, חבר'ה, יפה לנו! אבל טוב, אם כבר